יום טוב לכולם, כיף להיות כאן בשרשרת 555 בנושא פריצת דרך, ואני מאוד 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 גאה ומתרגשת לארח כאן היום את דוקטור נורה בולר, שהיא המון דברים. אני מעריצה אותה מהיום שנולדתי, ליטרלי מהיום שנולדתי, כי היא גם אימא שלי. ואני רק אציג אותה כאן במילים שלה, כי היא אמרה את זה נורא נורא יפה. בתם של ציוני אתאיסט ושורדת שואה דתייה, הלוא הם סבא שלי וסבתא שלי, רופאה ומורת דרך, אמא סבתא במשרה וחצי, ופעילה בתנועת המונים שתכף אנחנו בטח נרחיב עליה, מנסה להספיק להוסיף לבנים לבניין המשותף של המדינה, עליה חלמו הוריי ובה גדלים נכדיי. ואני אוסיף לכל הטייטל הזה שהוא לא באמת ממצה את כל פועלה של נורה, שבשבילי המילה שהכי הכי מתארת אותך היא תלמידה. תלמידה לא רק כאוסף מאוד מאוד נרחב של תארים ותחומי השכלה, אלא בעיקר תלמידה של החיים ותלמידה של בני אדם ושל החברה שבה אנחנו חיים. ואני מאוד מאוד אשמח אם תרחיבי רגע בעצמך. כשאת אומרת תלמידה, אז ישר אני נכנסת לדמות של אימא שלי, שדיברה איתי המון. אבא היה שתקן ואימא דיברה המון. ואני נצמדתי אליה. מהרגע שאני זוכרת את עצמי, אנחנו כל הזמן היינו בסוג של שיח. היא לא הייתה הרבה שעות בבית, אבל השעות שהייתה אני ממש מיציתי. ואני זוכרת את מה שהיא סיפרה על אימא שלה. היה שם סיפור חיים מאוד קשה, כי אימא שלה הייתה גרושה מבעלה האהוב, כי המשפחה הפרידה ביניהם, הוא היה עשיר, היא הייתה ענייה, והיא גידלה את הבת בצניעות, שאין דברים כאלה. זאת אומרת, הבת, זאת אומרת, אימא שלי הייתה מאוד מאוד כישרונית, ולמדה תמיד הכי טוב, וכל הסופרלטיבים, אז היא מאוד רצתה שהיא לא תהיה גאה מדי. איך אומרים היום? שלא תעוף על עצמה? אז מה שהיא אמרה לה, יש לך פשוט זיכרון טוב. וזהו. ועם זה היא נשארה לי כל החיים, שצריך להיות מצטיינת, אבל צנועה. זה משהו שאני לא יודעת אם למדתי טוב, לדעתי לא מספיק, אבל הדבר הזה פשוט כחוט השני כל הזמן אה, מנתב לי את הדרך. צריך להשתדל לעשות כמה שיותר, אבל תנסה להמעיט את הערך שלך, וככה אני חושבת, זו הדרך שאני ירשתי מאמא שלי, שהייתה אישה מוארת ממש, את יודעת, וחוץ מזה, האמונה שלה, היא הייתה אישה מאמינה, מאוד. היא שמרה על שבת במקום, במדינה ממש עם דיקטטורה בברית המועצות של פעם, והיינו צריכים לדאוג שהחלונות יהיו סגורים, ושאף אחד לא ייכנס, כי חס וחלילה יראו אותה מדליקה נרות, זה מסוכן. ואני לא מאמינה באיזושהי אישות טרנסצנדנטלית, אבל אני מאמינה באמונה. ואני מאוד מעריכה אנשים מאמינים, ולדעתי זה משהו, זה לא כל כך חשוב. אימא שלי בכלל אמרה שהאלוהים הוא המצפון של האדם. תבינו, בבית של מי גדלתי. אז אני לא יודעת כמה הצלחתי להוריש את זה הלאה, אבל אני חושבת שזה משהו, אמונה במצפון, אמונה בבן אנוש, אמונה באיזשהו גרעין של כבוד ויושר. זה משהו שאני ירשתי מאמא שלי, ואבא היה ציוני, בכל רמת איבריו. הוא ממש, כאילו, מהרגע שהוא חזר מהצבא האדום, וזה היה ב-47, אחרי שנגמרה המלחמה, עם כל החוויות הכי קשות שהיו במלחמה, הבן אדם הזה החליט שיש רק דרך אחת בשבילו להמשיך להתקיים, שזה יהיה במדינה שעוד לא הייתה. וכשהוא הכיר את אמא שלי, הדבר הראשון שהוא שאל אותה, האם וכאשר תהיה מדינה, האם תבואי? אז היא אמרה, בוודאי, היא הייתה בטוחה שזה מעולם לא יקרה, והיא רצתה את הבחור, אז היא אמרה, אוקיי, בסדר, אני אבוא. 30 שנה אבא תכנן עלייה, משנת 47 עד 76 כשעלינו. ואני רואה את עצמי כאיזושהי חוליה בשרשרת. אני
הגעתי לכאן עם ילד בן 1 שנה ו8 חודשים. אני הבאתי לעולם בארץ עוד 3 ילדים, ממש לא טיפוסי רופאה ועוד ממוצא רוסי. וארבעה יצירות האלה, עם 10 נכדים מבחינתי, זה משהו שאני מחויבת לו. ואם אני בניתי את המשפחה בארץ, אני ממש מרגישה שהזמן שנותר לי צריך להיות מנוצל בצורה הכי יעילה. ולכן הגעתי, ואני ממש ממש מאושרת שהגעתי לרבעון הרביעי, שזו תנועה שנותנת לי תקווה שאולי אני אספיק בשנים שנשארו לי, אולי אני אספיק באמת להוסיף איזשהו, אה, איזשהו רובד נוסף. אולי יחד עם האנשים שנמצאים איתי, אני יודעת, בתוך רבעון